יקרים ואהובים, לכל האורחים והחברים, לבני המשפחה הרבים שבאו לחגוג איתנו מהארץ ומחול ביום שמחתנו. אני, כמי שלא יודע, יאיר, אבא של אור. ואני ניר, אבא של נועם. גם אני. טוב להכיר. תורך. כתוב ב'. אנחנו מאוד שמחים להיות כאן איתכם. כיוון שהחיבור בין אור ונועם היה כל כך חיבור טוב ומוצלח של אהבה ממבט ראשון, גם אנחנו התחברנו יפה מאוד אחד עם השני כמו שאתם רואים, וממש נהנים כל רגע מהחיבור הטוב הזה, מהרגע הראשון, מהאהבה ממבט ראשון. מהרגע הראשון שאור ונועם הכירו באצטדיון יד אליהו, סליחה, הוא קצת זקן, אחד נוקיה, יד אליהו זה של פזה פעם. אני זקן ואתה נמוך. אוקיי, אוקיי, אצטדיון, איך קראת לו? היום זה מגדל, אם אני לא טועה, אבל פעם זה היה נוקיה. אוקיי, אז מנורה, מנורה, יפה. הוא לא מבין ברפואה. אוקיי, אז מהרגע הראשון שהם הכירו לפני 5 שנים... סליחה, 6 שנים, מה? אתה לא יודע אפילו לספור. 5 שנים, הרב אמר 5. נו, 6, תסתכל בלוח שלנו. גם אלישבע אמרה 5. עזוב אלישבע, אתה ואלישבע לא יודעים לספור. אתה יודע מה? תמשיך אתה בנו. לא מתאים לי ככה. אוקיי, אז מהיום הראשון... לא, מהרגע מהרגע הראשון אור ידע שזוהי אהבת חייו, זה אין ספק. סליחה, אלישבע אמרה, נועם ידע שזה אהבת חייו. מה פתאום, זה אור החליט, תפסיק. נועם מחליטה על דברים כאלה. טוב, נועם, זה אור, אבל לא חשוב, תמשיך. טוב, טוב,